באמת אנחנו שמחים לשטוח את הערב הזה ולהגיד לכולכם ברוכים הבאים. לי קוראים עמיחי נועם, אני גר כאן בתקוע ד' ואני היום פה בשני כובעים, גם הכובע של בית ספר שדה כפר עציון וגם הכובע של חוות כפר המדבר, ושמח לפתוח את הערב. אני לא יהיה דובר שמדבר הרבה הערב, אני מקווה, אבל אני ככה אעשה את החיבורים ואולי את הכישורים, כי בקהל כאן יש אנשים שהם מאוד מעורים במה שנעשה, במה שקורה, במה שנעשה בשבועות ובחודשים האחרונים, ויש גם מי שמכיר פחות, ובאנו לספר. הערב הזה הוא לא ערב רגיל, בבית ספר שדה כפר עציון, קודם כל כשקובעים שעה, אנחנו מתחילים בדקה שבה קובעים, וככל שאתה הולך מזרחה לכיוון המדבר, אז השעה שבה מתחילים היא לא בדיוק השעה שבה קובעים, וטוב שכך, ואנחנו ככה באיחור קטן וטוב. ובערבים שלנו בבית ספר שדה, בדרך כלל, אני אתן לרחם שם לדומה מנוע, בערבים שאנחנו עושים בבית ספר שדה, בדרך כלל אנחנו מעמידים מצגת, ויש במה, ויש דובר, ויש פסון, ולערב הזה קראנו חברים מדברים מדבר, ובאמת הוא לא כנס, הוא לא אקדמי, הוא לא מיועד להיות כזה, הוא מיועד להיות שיחה פתוחה של חברים, שהמדבר יקר להם, ומעוניינים לשמור עליו, ומעוניינים לשמוע על מה שמתרחש, והיינו רוצים גם שככה כל אחד ישאל את עצמו איפה הוא יכול להשתלב בתוך העשייה, מי יותר, מי פחות, באיזה אופנים. זה בסופו של דבר הרצון. חלק מהדברים שנספר עליהם הערב הם דברים מעודדים ומשמחים, ושמעידים על רוח חיה ונושבת שיש כאן במזרח גוש עציון. וחלק מהדברים שנספר הם דברים מאוד מטרידים שלאו דווקא יש לנו איזה תשובות ברורות מה לעשות איתם. כל זאת ועוד בזמן הקרוב שלפנינו. שוב תודה לכולם, כיף שבאתם. אנחנו נפתח את הערב בחבורה, חברים, דוד הראל ושלמה בשן, שיספרו על הירידה למדבר בחודשיים ככה האחרונים, ואולי רגע לפני שהם יגיעו, אני רוצה להגיד תודה אחת לעמיחי ליפשיץ. עמיחי, תרים את היד שזה, מגיע לו לפני. עמיחי הוא מדריך בוגר בבית ספר שדה, הוא עמוס מאוד, ברוך השם, אנחנו עובדים עכשיו בבית ספר שדה, אנחנו הצלחנו גם בשנת הקורונה לעבוד קשה, אבל עכשיו אנחנו באמת עובדים קשה, ועמיחי בטיול שהוא עשה בפסח, חוצה מדבר, מתקוע לים המלח, תוך כדי הטיול הוא ביקר באוהל של דוד ושלמה שעוד רגע, ואיתמר שיספרו עוד רגע מה היה שם, ודיבר עם הקבוצה שלו על מה שקורה וככה, והתחדד לו מאוד שאנשים לא יודעים מה קורה, ולא מכירים את המציאות ואת הסיטואציה, ושצריך לדבר, שצריך לספר, ושצריך שיהיה מקום שמי שרוצה לדעת עוד אז יוכל ללמוד, ובעצם הוא זה שדחף את הערב ודאג לזה שזה יקרה. אז באמת, עמיחי, תודה רבה. דוד, יש לנו בבקשה. דיברתי עד עכשיו בסיור, תדביק אותי בעיקות. טוב, ערב טוב. אני לא הכנתי שום דבר. אני אספר קצת מה עשינו, למה עשינו, וגם אתם מוזמנים לשאול או להגיב או מה שבא לכם. אז אני דוד, תושב תקוע ד', שכן של עמיחי.
חוץ מזה שאני בן 37, מורה במקצועי בגדול. יותר בקול? וואה, מה זה בזום? הרג דרכי עכשיו. חוץ מזה, בין שאר הדברים, אז אני גם חבר בוועדת קרקעות של תקוע, שזה איזה גוף כזה מעניין שהתחיל לצעוד לפני כמה שנים, מתוך מטרה לחשוב על, על הקרקעות שבהיקף של תקוע, מזרח הגוש בגדול, בגוש הרודיון, מה אנחנו יכולים לעשות כדי לשמור עליהם, לשמור עליהם ישראליות, יהודיות. קרקעות זה תחום מאוד רחב, מאוד מורכב, וגוף של אנשים מתנדבים בתוך היישוב, שבגדול יוזמים פרויקטים בתחום הזה של קרקעות. מעבר לזה, אני גם הרבה שנים מטייל במדבר, ברגל, ברכב, ואני זוכר את המדבר פה מתחתנו, את נחל תקוע, כשעוד עם הטנדר הראשון שהיה לי עם אליהו, שותף שלי פעם, אז הייתי יורד בשביל שהיום שלמה שילט אותו, ויש שם סימון שלט ימין הלאום מלמד, זה היה שביל שהיה בכלל... רוב האנשים לא הכירו אותו, שאפשר בכלל מהשביל של תקוע מעלה רחבם, לרדת ימינה ולחתוך בוודי ולהתקדם מזרחה. והיום זה כמובן, זה כבר לא המצב, המדבר הרבה יותר מונגש, גם לנו וגם לערבים. אז אנחנו, כל הזמן יש פה הרבה מאוד דיווחים על... רואים הרבה מאוד התפתחות של בנייה לא חוקית של ערבים, גם מתקוע מזרחה וגם מזעטרה וג'נתה מזרחה. אין הרבה מאוד דברים שקורה, אין הרבה מאוד אכיפה שמתרחב בשטח, לצערנו, למרות שהמנהל האזרחי טוען ש 90 או 95 אחוז מהאכיפה היא שהם מבצעים זה על ערבים. אפשר... ידברו על זה אולי אנשים שמבינים בזה יותר ממני, אבל אפשר להאמין לזה, כי באמת גם ביחסים של הבנייה הלא חוקית, הערבים כמובן בונים הרבה יותר ממה שאנחנו מתפתחים. לפני, ואז לפני איזה חודשיים וחצי, רק פחות אולי, שלמה בשן עשה טייל פה בנחל תקוע, ופתאום הוא רואה, איזה התחלות בנייה של איזה 8 מבנים חדשים, בתוך נחל תקוע, מבני קבע, בלוקים, בטון. וזה, אני הרגשתי שזה משהו שהוא סוג של חוצה את כל הקווים. כאילו אם עד עכשיו אתה, בסדר, אתה רואה את הכפר לאט לאט מתפתח, ועוד גידור חקלאי ועוד בית, בסדר, אוקיי? זה משהו שהוא כבר איזושהי יציאה בעין כניסה מה שאני. משהו שחייבת להיות עליו איזושהי תגובה מאוד מאוד רצינית, כי אם אנחנו לא עושים עם זה שום דבר, אז מה שנקרא, אפשר להרוז את התיקים וללכת. אז בעקבות דיון ככה בוועדת קרקעות, הגענו למסקנה שהתגובה הנכונה תהיה פשוט לרדת למדבר, להיות שם גם. אם הערבים בונים בשמורה הסכמית, שזה שמורת טבע, שלפי הסכמי אוסלו לא אמורים לבנות שם. יש פה בעצם שמורת טבע של נחל תקוע, פה באזור שאנחנו נמצאים בו עכשיו, בין היישובים תקוע ונוקדים. עוד 2.5-3 קילומטר מזרח הזה הופך להיות שטח בי ושמורה הסכמית, ולאורך 5 קילומטר בערך זה שטח בי, ואחר כך זה חוזר להיות שמורת טבע מדבר יהודה. אז אם אנחנו... רוצים לשמור על השמורת טבע הזאת כציר מטיילים, על השביל של תקוע ים המלח, נקי ופנוי וישראלי, אז פה אנחנו בעצם עדים להתחלת בנייה, שאם לא נעשה סביבה שום דבר, אז ככל הנראה עוד איקס זמן, לך תדע כמה, חודשיים, שנה, שנתיים, יש שם כפר. ואז הגענו למסקנה שאנחנו רוצים לרדת לשם, להקים שם איזה מאהל, עיזבה בשפה הערבית, ולהיות שם.
וכך עשינו, סיוע של הרבה מאוד חברים שיושבים פה חלקם. זה לא, אני לא מרגיש שזה יוזמה פרטית שלנו, בכלל לא. הובלנו את זה והיינו שם, הרבה בעזרת שלמה, הרבה בעזרת איתמר, ארליך שלא נמצא פה, נראה לי. ועוד הרבה אנשים טובים מתקוע ד', מתקוע, מנוקדים, מכפר אלדד, שבאו ותמכו ועזרו, והביאו מים, והביאו יוצאים למדורה, והביאו אוכל, והביאו בעיקר רוח טובה ורוח של חיבור, ורוח של אנשים שמאוד מאוד אכפת להם ממה שמתרחש פה, למרות שזה לא על חצר הבית שלהם. אז גרנו במעל במשך שלושה שבועות, זה היה נראה הרבה מאוד, אבל בסופו של דבר זה כמעט כלום. ואני רק אגיד שאני רואה לזה שלוש השפעות חיוביות. אני כבר רואה לזה שלוש השפעות חיוביות. דבר ראשון, זה מעבר להשפעות החיוביות על המשפחה ש... חברים, בגלל שבחרנו לעשות את הערב הזה בלי הגברה, אז בשונה מכנס רגיל בבית ספר שדה, שבו אתם יכולים לשבת בפינה ולדבר כמה שאתם רוצים, אף אחד לא יפריע לאף אחד פה, מי שרוצה לדבר, מפה עד ים המלח, יכול למצוא לו פינה. בבקשה, אז אני אגיד רק ככה שלוש השפעות חיוביות שאני רואה לזה. דבר ראשון, אני מרגיש ואני ראיתי בעיניים שזה פותח להרבה מאוד אנשים את המדבר, מה שנקרא. הוא גם עצם העובדה שהוא נגיש, שאפשר אפילו להגיע עם פרייבט למי שקצת מכיר ומעיז, שזה דבר חשוב מאוד. כי בסוף אם אנשים מרגישים שהמדבר הוא החצר האחורית שלהם, אם אנחנו נרגיש שהמדבר הוא החצר שלנו, אז הוא גם יהיה שלנו. זה ככה דבר ראשון. ודבר שני, אני הרגשתי, אני אשמח באמת לשמוע מאוד אנשים, מה הם חושבים, אבל הרגשתי שזה יוצר איזשהו חיבור מעניין של גוש הרודיון, של היישובים תקוע, נוקדים, כפר אלדד. בסוף מגיעים, ישבו במעל הרבה מאוד אנשים, הרבה מאוד מבקרים, מכל היישובים, וזה משהו שהוא יוצר איזשהו חיבור, איזשהו שיתוף, על בסיס רצון משותף, על בסיס השקעה משותפת, שזה בעיניי זה חיבור מעניין. זה חיבור חשוב, אני אוהב את החיבורים האלה. זה דבר שני. ודבר שלישי, אני חושב שבאמת הייתה לזה הרבה השפעה גם, נאמר, על האוכלוסייה הערבית, זאת אומרת, על המרחב באופן כללי. נראה לי שזה קצת הפתיע אותם, ההליכה הזאת למדבר. לא באנו מראש עם אמירה שאנחנו הולכים עכשיו להקים פה חווה ופה נשאר. זה שטח בי, איפה שהקמנו את המעל, וזאת שאלה גדולה אם בכלל יש התכנות לאיזושהי חוות קבע שם או משהו כזה, יכול להיות שכן, יכול להיות שלא. לא באנו עכשיו לתת על זה את התשובות, אבל כן באנו להגיד שבנייה לא חוקית פה בתוך נחל תקוע, זה משהו שאנחנו לא מוכנים לעבור עליו בסדר היום, בשום צורה. והאמירה הזאת נאמרה וראינו ש... יש לה הדים מאוד רחבים בכפרים מסביב. סיפר לי חבר שזה שבוע אחרי שהקמנו את המעל, אז הוא נסע על הציר הלבן, יושב לעשות קפה על איזה גבעה. אחרי זה חצי שעה הגיעו אליו איזה שלושה חבר'ה ככה מחוייתים מהעירייה של תקוע. רצו לברר מה הוא עושה, הם חשבו שהוא מקים עוד מעל. זאת אומרת, זה השפיע, זה הלחיץ, זה יצר רושם שהיהודים, הישראלים לא רק יושבים ביישובים שלהם ונותנים לערבים לבנות את הבתים, אלא אנחנו גם פה. זהו, שלמה, מה אתה אומר? תודה, אני רוצה להגיד לך תודה על ההתנסות הזאת שהייתה. הייתה חוויה חזקה. לרדת למדבר לכמה שבועות, בשבילי זה היה חוויה לא כל כך פשוטה, שבעיקר מה שאני מנסה להוציא ממנה זה איזושהי למידה,
גם להבין, לפגוש את, את האקלים של המדבר, את חומרי הבנייה, את חומרי ה... את משאבי האנרגיה שאיתם אתה מתחמם ומתקרר ומקרה את עצמך, מתבונן מפני האקלים. ומזה לגזור את ההבנה של מה אנחנו עושים במרחב הזה ואיך אפשר להתקיים פה. ואני חייב לומר ש... לא הייתי אתכם באופן רצוף כל יום, הייתי חלק מהזמן, אבל אחרי כמה שבועות במדבר אתה מתבונן אחרת, גם על השטח, גם על עצמנו וגם על, על ההתיישבות הערבית שם, ואותי זה די מילה ב... באיזשהו כבוד, לפגוש את הנקודת קצה הזאת, גם, גם האקלימית וגם הפוליטית, זה מילה באיזשהו כבוד אפילו לפלסטינים שבונים פה, מתוך הבנה שאם אנחנו רוצים שתהיה לנו זכות להיות במדבר בפרט ובארץ הזאת בכלל, אנחנו צריכים לקנות את הזכות הזאת בעבודה קשה, ולקנות אותה ביושר. יכול להיות שנדבר, דיברנו קצת בטיול, ואולי נדבר שוב, אם יאפשר הזמן להגיע לנושא התיירות, ופיתוח התיירות באזור, ולהזכיר את נושא התיירות האותנטית, שהזכרנו כבר בסיור, וההבנה שהם יוצאים לשטח על ידי חריש, וזריעה, ונטיעה, ובנייה של טרסות, ושיקום של בורות מים. יש אנשים שההבנה הזאת מכעיסה אותם, ומעוררת רגשות בסיסיים של לאומיות וקונפליקט, ואותי ממלאת יראת כבוד. ההבנה שאנשים שחולקים איתנו את המאמץ להיות ראויים לארץ הזאת, אלה לא אנשים שהביאו רק כסף וכוח ושנאה, אלא גם הביאו מיומנויות שאין לנו, של אהבה לאדמה, של מסירות לאדמה, של כלים אקולוגיים וסביבתיים להתקיים בשטח, באמצעות הצון והתרנגולות והגמלים והמראה ואיסוף המים וכן הלאה וכן הלאה. אותי זה לימד שיש לנו עוד דרך לעבור, כדי שתהיה לנו זכות לשבת בארץ הזאת. סותר את כל האידיאולוגיות שקל לנו לדקלם אותם על זכותנו על הארץ, אבל זאת קומה שאני חושב שהיא הכרחית. בעיניי תקוע, אנשי תקוע, שמאז ומתמיד היו אנשי קצה, אנשי הספר, אוהבים תמיד לפרוץ את הגדרים הרגילים, ולכן אולי הייתה לנו זכות לעשות פה מעשה קצת חוצפני, ולרדת לשטח בי, ולפגוש את כל המהלך האזורי על קרקעות בקצה לא מוכר, ואולי זה יחדש דברים גדולים בעולם. זהו, אז כאילו סיימנו את המהלך הזה עם קצת נעימה מסוימת של החמצה, כי כאילו לא הצלחנו במהלך, אנחנו מתנחלים אוהבים לבוא על תקתק, הפגנה, תפילת מנחה, ניצחנו הביתה, ומסתבר שהמערכה על האזור הזה יותר ארוכה וטוב שכך, כי כנראה שיש קומות בנפש וברוח שאנחנו צריכים לקנות כדי להיות ראויים לארץ הזאת, וכל המערכה הזאת היא בית ספר, ללמוד איך בדיוק ולדייק את עצמנו, איך והאם בכלל ואיפה אנחנו ראויים לשבת פה. אז במובן מסוים אני אומר תודה על הקשיים והאתגרים שהמערכה הזאת מזמנת לנו. מקווה שנלמד מזה דברים טובים. שנוכל לגדל את הילדים שלנו במקום שיש לו, שהזכות שלו יותר רחבה ויותר עמוקה. אמן. אני רוצה אולי ככה להוסיף ש... יושבים פה כמה חבר'ה נערים צעירים ונהדרים, שהיו איתנו לאורך הדרך, ובאמת... זאת הנקודה. כן, באמת... אחד הקווים המנחים שלנו היה שאנחנו עשינו אולי משהו שהוא קצת חצוף, קצת אנחנו מאוד רחוק, אבל אנחנו לא מגיעים עם, לא הגענו עם אמירה שאנחנו נכנסים פה עכשיו כזה כוח אלים לשטח, משהו כזה. זה היה, מבחינתי, זה היה דרך החיים שלי, וזה
עיקרון מנחה, אז היו על זה הרבה דיונים, סביב המדורה גם באוהל, ואני שמח, אני שמח לומר שאני מרגיש שהצלחנו בזה, זאת אומרת שהיה פוטנציאל בכל מיני סיטואציות, קבות מול הערבים, שזה יידרדר למקומות קשים, למקומות אלימים, ואני שמח שזה לא הגיע לשם, שהצלחנו להחזיק את זה. ואני מתחבר שזה שלמה לכבוד שאתה מדבר עליו, לאנשים שיושבים פה בארץ. צד שני, הנוער הזה הראה הרבה מאוד מסירות שאנחנו נפגוש, פתאום באים חבר'ה, בני 17, שמזג האוויר לא מטריד אותם, וכמה אוכל יש במזווה לא מטריד אותם, ואומרים, אנחנו, אם צריך אותנו, אנחנו שם. צריך לעבוד, לפתח, לאבד, לקיים את המקום, אנחנו פה. זה גם היה שיעורי. בהחלט. אבל כן, כן צריך לומר, כאילו בוא נגיד ככה, אם זה היה רק אנחנו והערבים, כנראה שהיינו מסתדרים. הבעיה היא שיש פה גם גופים נוספים וגופי שלטון וגופים שבכלל מחוץ למשחק המקומי שמאוד מאוד דוחפים ומעורבים. המאמץ בנייה הנוכחי הזה בנחל תקוע, אני מאמין שהוא לא מגיע סתם, זאת אומרת זה מגיע כי מישהו כנראה שם על איחוד האירופי או לא יודע מי שם על זה כסף ואמר יאללה קדימה תבנו, כי אם פה יהיה כפר אז בסופו של דבר תקוע וג'נטה התחברו מזרחית אלינו דרך המדבר ובעצם הסגרו את הנתיב שמחבר בין מזרח הגוש למדבר יהודה. ולכן מה שנקרא טוב שאנחנו מתעוררים עכשיו, כשזה מתחיל, כשזה עוד לא לגמרי, כי יש לנו עדיין יכולת השפעה, יש לנו עדיין יכולת לשנות את זה, לעצב את זה. זאת שאלה, מה יהיה עם המדבר? האם המדבר יהפוך להיות מקום שמיושב על ידי גם יהודים, גם ערבים? שאלה גדולה, אני חושב, הלוואי שלא. אבל יכול להיות שאנחנו נמצאים במין מצב של חוסר ברירה כזה, שאנחנו צריכים להגיב לסיטואציה, אבל חשוב בעיניי שאנחנו נשמר את היוזמה אצלנו. אז מהלך כזה הוא התחלה של לשמר את היוזמה אצלנו, וערב כזה שמגיעים אליו כל כך הרבה אנשים שמאוד מאוד אכפת להם, זה גם לשמר את היוזמה אצלנו. ובעיניי זה חשוב מאוד שאנחנו נוליד מערב כזה, ומאוד ערבים נוספים שיהיו בהמשך, עוד ועוד עשייה, עוד ועוד נוכחות, עוד ועוד טיילות, עוד ועוד אנשים שירגישו שהמדבר, הוא חלק כאילו מדבר יהודה, והקשר שלנו למדבר יהודה הוא חלק מאיתנו לגמרי, שאנחנו מוכנים לעשות בשביל זה הרבה. בסוכות הבא למשל, להקים עוד פעם את האיזבה הזאת, את המאהל, עם עוד משפחה, עוד שתי משפחות, שיש שם חניון מטיילים גדול ותוכנית טיולים רחבה. להביא אנשים למדבר, כי זה מה שבסופו של דבר ישאיר אותנו מחוברים אליו. תודה לדברת ולשלמה. נראה לי שניתן שאלות בסוף, ככה אנחנו נאבד פה את המומנטום. תודה רבה. כמה מילים לחבר לדברים שדוד אמר, מאוד בקצרה. אנחנו נמצאים עכשיו בקצה המזרחי של ההתיישבות הממוסדת של גוש עציון. ההתיישבות הממוסדת נגמרת קצת מערבה מכאן, אבל אנחנו עוד נושקים לה. ובעצם מכאן ומזרחה יש מסדרון, שכשתכננו את הסכמי אוסלו, יצרו אותו במכוון. תכננו מסדרון של שטחי C, שיחבר את גוש עציון לים המלח. המסדרון הזה שמחבר את גוש עציון לים המלח הוא מסדרון ברוחב של כמה קילומטרים בודדים, הוא מתחיל פה איפה שאנחנו נמצאים, הוא עולה פה על הגבעה מעלינו, זו, והוא הולך מזרחה, אתם יכולים להסתכל אחורה, תראו את האורות של הרי מואב ואדום, אז הוא הולך בכיוון כזה מזרחה ויוצר על רצף טריטוריאלי
של שטחי סיב מגוש עציון במזרח. זה מה שמסובל עם המפה, והערבים כבר לפני 10 שנים התחילו מהלך שבו פרו את הציר הזה ספציפית ועשו כל מאמץ לבנות על גביו כדי לסגור לנו את האפשרות לבנות או להתפתח או לנסוע בביטחון במסדרון הזה של שטחי C. בשנים האחרונות זה מאוד התגבר, נפרצה דרך מאוד ראשית על הגבעה כאן מעלינו, יש תחושה פה שאנחנו במין פסטורליה מדברית, וזה גם נכון, אבל קורים פה גם תהליכים מאוד דרמטיים, במקביל, ובאוטוסטרדה הזו שנפרצה לפני חצי שנה, ראיתי פעם ראשונה איך קוברים את צינור המים, חברים, בימים אלה זורמים מים חיים, פעם ראשונה בהיסטוריה האנושית, בציר הזה מזרחית לקו שאנחנו נמצאים בו היום, היום יש מים שיורדים, עמוק עמוק ללב המדבר, בציר הזה, בציר של מסדרון C שמיועד לפי הסכמי אוסלו לשליטה ישראלית במדבר, אז היום הציר הזה הוא הציר הראשי שמחבר את הכפר תקוע עם המדבר, ישראלים בודדים ביותר נוסעים בציר הזה, והמציאות משתנה לנו מול העיניים. בנוסף, בחודשיים האחרונים, מה שדוד ושלמה סיפרו עליו זה שבבת אחת בחודש, ראינו שבנו 10 מבנים של בלוק קטנים כאלה, בשמורה הסכמית, משהו לא מסדרון שטח C, הוא שטח B, אבל לא שטח B רגיל, הוא שמורת טבע הסכמית, ששני הצדדים התחייבו בהסכמי אוסלו, ששומרים עליו כשמורת טבע, לא בונים בו, לא סוללים בו, לא שופכים בו ביוב, לא עושים בו מחצבות. הרשות הפלסטינית אמורה להיות אחראית על זה ששמורת הטבע תישמר, היא דואגת לזה ששמורת הטבע תתפתח, לא בכיוון של שמורה, אלא בכיוונים אחרים, 10 מבנים שנבנים בחודש, זה לא התפתחות טבעית שמוסטפה, שאני מכיר אותו, שגר שם בוואדי, החליט להרחיב את האוהל בבלוק, זה מהלך ממוסד, מאורגן, של הרשות הפלסטינאית, של נכבדי ג'נטה, זעטרה ותפוע, שדאגו לזה שיוקמו שם המבנים. וזה יצר אצלנו תחושה שאנחנו תחת מתקפה, ושחונקים אותנו, ושאחרי שכבר המסדרון שטח סיק כבר תפוס, אז הנה עכשיו גם השמורה ההסכמית נסגרת, ואני לא יודע אם נוכל בביטחון לעשות כל ים המלח בעוד כמה שנים. וזה גרם לנו להתעורר, וזה בעצם מה שילד, הוליד את המעל והוליד את הערב הזה, בזכות מסירות מאוד גדולה של אנשים, וביניהם באמת משפחת הראל, ושלמה ואיתמר, אבל רבים וטובים שנרתמו וסייעו למעלה. אנחנו עוברים לדובר הבא, הדובר הבא הוא אורח כבוד שלנו, סגי זהבי, סגי הוא מפקץ בצוות של יחידת ספר המדבר, הוא אמור היה להיות הדובר הבא בתוכנית, אבל הם חייבים לצאת. יספר לנו מה זה יחידת ספר המדבר, בעבר לא הייתה, אני אמרתי הרבה פעמים שאם הייתה כשאני התגייסתי יחידה כזאת, לא היה לי ספק כפה אני מתגייס, אבל לא הייתה. ספר קצת על העשייה, מה שתראה לנו נפון. באמת, יחידת ספר המדבר, יחידת ספר המדבר, תגיד יותר בכל קצת. צוות ספר המדבר זה המשך של פרויקט צוות בשם זה, שהוא קם פעם במדבר יהודה, תחת 551, והצוות של ג'יפאים, צוות במדבר, הפך בין 2005-2008, עד שזה נסגר, שנת 2017, הרצח של רדף מלכה, כאילו באמת שהמחבלים נכנסו דרך חוץ, הטיפול בין שומרון לישראל, דרך במקום כלשהו בתור מדבר יהודה, ובאמת הוחלט להקים מחדש את הצוות הזה, במשימתו, במשילות, בכל גזרת מדבר יהודה, שמתחיל בכביש 1, כדרום עד ערד, גזרה ענקית, וחולשת מבחינת הצבא על 3 חטמ"רים שונים, גם הבקעה, גם עציון, גם יהודה. זהו, כרגע אנחנו צוות אחד, 20 אנשים, יכולות שמותאמות למדבר, באמת, באמת ההיכרות שלנו של אזור מדבר יהודה היא מאוד מאוד גבוהה, אנחנו נמצאים בשטח המון כל הזמן. אני חושב שהכי חשוב להבין מהפרויקט הזה,
כן, אני גם קודם, יש גם פרויקט חברתי שנכנס לתוך יחידת ספר המדבר, זה פרויקט גיוס שמגייס אליו בעצם אנשים שהם פה מהאזור, מכירים את השטח, בעיקר אנשים שעבדו בחוות, בעבודה בשומרון, מכירים את השטח, יודעים להסתדר, יודעים לגשש, שמתגייסים באמת לצוות, והם יכולים למצוא את עצמם ולתת את היכולות שלהם בצורה מלאה. תורת המטרה שהצבא הציב לעצמו. אנחנו הגענו לפה היום אחרי מפגש עם אלוף פיקוד מרכז שהגיע לנו בכתב. באמת המסר, אני חושב שנכון להעביר פה מבחינת הצבא, אז כן, כרגע זה צוות קטן, מתמקד בעיקר כרגע בין אזור נחל דרגה לכביש אחד, ולא מגיע דרומה אלא עם פעילות ממוקדות ומתורמות שקורות פעם בה. אבל באמת הרוח, אנחנו מבינים הפרטים עלינו, והגדלה של הפרויקט הזה לפלוגה, זה הימצאות בשטח, גם כאן באזור גוש עציון, גם דרומה יותר באזור חתמ"ר יהודה. באמת הצבא שם לעצמי למשול בשטח הזה, אנחנו כאן משילות, אם זה בנייה ונפשית קלסי שנגעו בזה פה, בין אם זה פלילי, אנחנו פגיעים שקוראים באזור, וגם חס וחלילה עם איזשהו ניסיון משפחתי כזה או אחר, אז זה גם בשם זה. אנחנו עובדים שיתוף פעולה עם המון המון גורמים באזור, רשות הטבע והגנים, מנהל האזור הכי, רשות העתיקות, באמת המון המון גורמים בשביל לשמר את הדבר הזה, וכמו שאמרתי, מבחינת הצבא זה הולך לגדול, להתפתח, באמת להשפיע יותר ויותר. אני תודה רבה, אני בטוח שיש שאלות, אבל הזמן שלנו מוגבל ואנחנו רוצים לשתף פה עוד דברים. צריך להגיד שהיחידה פה, הג'יפ הזה שמתכובב, קוראים חבר'ה, אבל יש תנועה במדבר, תנועה משמעותית, ובאמת תודה לכם, גם לכם לוחמים שיושבים פה באגף, על מה שאתם עושים ושתצליחו, ושבאמת יחידה תגדל. יאללה. תראו איזה תזמון פה עם ה... ניתן את זה לזרון ואפשר... הדובר הבא בערב זה אברהם. אברהם נפליאל הוא מנהל המחלקה הכי חשובה בגוש עציון, במועצה האזורית גוש עציון. אני אומר, המחלקה הכי חשובה במועצה, כל המחלקות חשובות, מחלקת חינוך היא מחלקה חשובה מאוד, מחלקת תברואה היא מחלקה חשובה, מחלקת הנדסה היא מחלקה חשובה, באמת כולם חשובים וכולם עושים עבודה משמעותית. אבל מחלקת קרקעות זו בשורה, זו בשורה שאומרת שהמועצה, מועצה אזורית גוש עציון, רואה לנגד עיניה את מה שמתרחש בשטח, אגב, לא רק במזרח גוש עציון ולא רק בספר המדבר, אלא גם לצערנו במערב ובעצם בכל מקום ביהודה ושומרון, ואומרת, הגיע הזמן שגם אנחנו כמועצה תרום את חלקנו מה שאנחנו יכולים. המשימות גדולות מאוד, ואברהם יספר קצת על המשימות של המחלקה פה במזרח גוש עציון, ובפרט בספר המדבר, ומה אפשר לעשות. אבל אברהם, בוא לפה. חייב. טוב, אז דבר ראשון, תודה רבה. כיף באמת לראות את הנוכחות של האנשים ושאכפת, זה לא מובן מאליו. אני מנהל מחלקת הקרקעות באמת במועצה, זה משהו שעוד התחיל קודמי, אורי חבר, ביחד עם שלמה נאמן, עד לפני 3 שנים בעצם היה פקח, שבעצם הוא זה שהיה מסתובב בכל הקרקעות, בכל המועצה, בכל שטחי המועצה, אם זה מתחיל מחלחול, מעלות חלחול ונגמר בקדר, עולה למזרח הגוש, איפה שאנחנו פה בעצם עד חופף עם מגילות, ו... גבעות, הקו הירוק וכן הלאה. בעצם ראש המועצה הבין שיש פה בעצם מהלך של הפלסטינים שמשתלטים ומשתלטים,
והפקח היחיד שעומד לבד ומסתובב, הוא לא מצליח באמת לתפוס את כל הגזרה, ולכן הוא יצר בעצם את המחלקה הזאת. זו מחלקה שבנויה בעצם, יש רכז במזרח, רכז במערב, בעתיד אנחנו גם מגייסים עכשיו עוד רכז, רוצים לאזור קדר וקרמצור. שיטת העבודה שאנחנו עושים הרבה זה, כי אנחנו הבנו שיש פה צורך גם הרבה פעמים של תיעודים, אז אנחנו מבצעים פעם בחודש סריקות קבועות על ידי רחפן, שאנחנו מנפים את כל השטח. הרחפן יוצא, יש לסך הכל 60 נקודות, שבמנה בעצם הרחפן עולה, ועושה את אותו מסלול קבוע, עם אותה תמונה, ואחר כך אנחנו יושבים ועושים בעצם הצלבות. ליחידת הפיקוח בעצם חלק מהעבודה שהם עושים זה יש איזה נועל שהם קוראים לו נועל שינוי אבילים, שבעצם יביא לשהוא פריק, הם יכולים תוך 90 יום בעצם להרוס אותו בלי לתת שום צו, זה משהו שגם משמש נגדנו, אבל מצד שני זה גם משמש נגד הפלסטינים, וברגע ואנחנו צריכים לתת פה הוכחה כלשהי של הצלבות, אז יש לו לפחות 60 יום, אז אנחנו מנסים כמה שיותר לעשות את ההצלבות, ולדחוף לזה, בכל מיני דרכים. מסתובבים הרבה הרבה בשטח, כמה שיותר בחוץ, להסתובב ולראות באמת כמה שיותר אכיפה. מעבירים את זה לחמל C, הוקם חמל C לפני 4 חודשים פלוס מינוס, שבעצם זה החמל של, של המנהל האזרחי, ושם בעצם הוא מרכז את כל הדיווחים. זהו, המלחמה שלנו בעיקר, כמה שפחות פלישות, לאדמות מדינה, לאדמות סקר, לאדמות ההכרזה, צירים, יש צו איסור בנייה לגבי צירים, אם זה קצת נוגע לפה, אז חירבת אדיר בדרך לפה, צומת עתי, אם אנחנו מדברים על כביש 356 לכיוון החומה, ועוד ועוד כבישים בגוש שבעצם מתחילים לסגור ולסגור עליהם, יש תוכנית באמת כמו שמיכאל היום דיבר עליה, על כביש 80, זה בעצם מתחיל מאמור מים התיכון ולרוץ עד ים המלח, אין ספק שהתוואי הזה לא ברור, איך תכננו אותו, אבל בסוף זה כביש 80 ששם זה השאיפה לעשות אותו, לחצות אותו. יש גם תוכנית לעשות כביש שבעצם מחבר מתקוע לגבעת האיתם, למרות שטופוגרפית הוא בעייתי כי הוא מאוד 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 נשלט, ולצערנו גם הערבים כבר די סוגרים עליו, מאוד שנים אחורה, מה שנקרא שהם הבינו. אין שום ספק שהפלסטינים יש להם הערכה, הם הקימו איזה צוות שטחי C, ביחד עם הרשות הפלסטינית, ביחד עם האיחוד, אנחנו רואים את זה על ידי שלטים שהם שמים, בלי בושה, יש להם עניין עכשיו בתקופה האחרונה על ידי שירותים, עם שלט, בלי שום עצים, עם מספרים. גם אומרים, כל עץ שנעקר על ידי המדינה, על ידי המינהל האזרחי, מקבלים 10 עצים. זה כאילו אמירה שלהם, כתבות, אנחנו גם עושים גם את הדבר הזה. חלק גם מהעבודה שלנו זה גם על ידי מודיעין, יש לנו כל מיני אמצעים שאנחנו עושים על ידי מודיעין, שאנחנו מזהים הרבה פעמים הערכויות של הפלסטינים לפגישות, ואז אנחנו יודעים להטביע. מבחינת החברות, חלק מהתפיסה היה את קשואלה, שזה בין החברות הראשונות. ב4 שנים האחרונות הבינו שבסוף אחוז השטח שההתיישבות תופסת בכל יוש, חברות, יש פלוס מינוס בכל יוש, בדור ה-35 חברות, שזה בערך 35 משפחות, שהן תופסות כמעט את הכמות שטח שכל ההתיישבות תופסת. חוואי היום תופס לך 20-30, 30 אלף דונם, בלי בעיה, וזה חלק מהשיטה, אם אנחנו מדברים על הגוש, אז יש לנו במיצד, שבעצם את כל האדמות מדינה, את כל עתודות הקרקע של היישוב, בעצם יש חווה, בשיתוף, כמובן, אמנה, מועצה וכולם, החוות גם מתואמות, בסוף אנחנו לא, אין לנו פה שום אינטרס שהחווה לא יצליח, יש במיצד, יש בפני קדם, יש בחן ארוגות, יש במעלה עמוס, וגם פה, יש גם בקדר, נווה דניאל, וקשואלה. אנחנו כמה שיותר דוחפים לכמה שיותר חוות, שבעצם כל חוואי כזה יוצא החוצה, ל-6-7 שעות, והוא מסתובב בכל השטח,
מוודא ששום ערבי לא מגיע, לא מתקרב, וברגע, בעצם הוא המכפיל כוח שלנו, שאומר לנו על האדמות מדינה שהקרובות ליישובים, מדווח לנו בזמן אמת, ואומר לנו, תקשיבו, מגיעים לפה אנשים, ואנחנו מקפיצים את כל, את כל הצבא, ואת המנהל, ואת כל מי שאנחנו יכולים. איפה העזרה שלנו, שלכם, של התושבים? זה על ידי קבוצות. בסוף, יש הרבה הרבה קבוצות, קרקעות כמעט לכל יישוב, שעוד לפני שאני הייתי פה עוד התחילו להקים אותם, וכל תושב שמזהה טרקטור, לא צריך, אנחנו נעשה כבר את העבודה הזאת, לא נפיל עליכם ונתחיל לסבך אתכם מה זה מותר, מה אסור, אנחנו בעצם לוקחים את כל המידע, אתם מדווחים לנו בקבוצות, ואנחנו בעצם בודקים את זה, וכמובן שאם אנחנו מזהים שזה משהו שהוא לא חוקי, אז אנחנו יודעים להעביר את זה כבר לחמל סי, ולהעביר את זה לגורמים, מה שנקרא. יש קבוצות קרקעות של תקוע, יש של מיצד, בקיצור, אחר כך אין בעיה בשמחה, תבוא ונכניס אתכם גם לקבוצות. אנחנו מאוד מאוד שומרים על הקבוצות האלה כקבוצות פרקטיות של רק תמונה, מיקום, ואם אפשר כמה מילים על מה אתם מזהים שם, ואנחנו יודעים כבר לפענח, אתם המכפיל כוח שלנו בסוף. בסוף אנחנו שלושה, בכל השטח הגדול הזה. אז כמו שאנחנו עושים עם הרחפנים כל היום, אנחנו עובדים הרבה עם הרחפנים, מסתובבים כל היום, אבל בסוף אתה מזהה נוסע בכביש, רואה תמונה, טק, אנחנו יודעים לסגור את זה מעגל כמה שיותר מהר. אכיפה בזמן אמת בסוף היא עוזרת לנו, כי לפעמים עדיף לעצור את מה שנקרא את העבירה שזה חם, מאשר עכשיו לעצור את זה שכבר יש שם הבית עם 10 קומות, ואז נחצים ל... תהליך משפטי מאוד מאוד ארוך ומייגע של עתירות וכן הלאה. זהו, זה קצת על המחלקה. לגבי השמורה ההסכמית, אז אתן בכמה מילים, אבל שמורה הסכמית בהסכמי אוסלו בעצם היה חלוקה לאחוזים שהחליטו מה A, מה B ומה C. המדינה הבינה ש... חסר לה הרבה אחוזים שהיא צריכה לתת אותם בעצם כשטחי בי, ולכן היא הגדירה אותם כשמורה הסכמית, והביאה את זה לרשות הפלסטינית, שבעצם איזה מין הסכם, כמו שעמיחי נום דיבר עליו, שצריך לשמור בעצם כשמורה טבע. לצערנו זה באמת באמת לא קורה, אנחנו מסתובבים, דרך אגב, הציר הלבן הזה שהוא בעצם דיבר פה, זה גם עליו יש שריקות, מה שנקרא, שפויות, שאנחנו בעצם כל שלב ושלב אנחנו מזהים, אנחנו מוצאים את זה כעזרים גם, אתם העיניים שלנו, באמת, באמת, זה בסוף, אתם העיניים שלנו, וזה עוזר לנו מאוד מאוד מאוד. זהו, שאלות. מה עושים כשרוצים את הציר הלבן, בונים שם עוד ועוד חוות, בסוף. או על מעלים וכו', מה אתם עושים? בסוף, לנו אין סמכויות. אם היה לי סמכויות, אז זה היה יותר קל. הייתי עוזר למינהל, המינהל האזרחי... הוא בא לסמכות, ביחד עם הצבא. אנחנו דוחפים כמה שיותר במערכת כדי להגיע לאכיפה. זה חשוב להבין. בסוף אני לא זה שמגיע ומחרים, או אני זה שמגיע והורס. לצערנו, בשאר מועצות בישראל הקטנה, שיש לה את השטח, זה השטח שלה, והיא עושה, בעצם היא עושה מה שהיא רוצה. היא גם מרוויחה מזה הרבה פעמים מזה שהיא נותנת חקלאות לתושבים. ויוש, השטחי שיפוט של המועצה זה בעצם ברורות. כל יישוב יש לה צו אלוף שבעצם הוא נותן, אומר לו את זה, של המועצה. אבל מחוץ לזה בעצם הסמכויות שלנו לא חלות שם, לכן אנחנו דוחפים מה שאנחנו יכולים, אבל בסוף אנחנו לא יכולים לאכוף שם פיזית, אני, אבל אנחנו במערכת, אנחנו כבר עושים את העבודה מאחורי הקלעים. בעל האכיפה זה בסוף המינהל האזרחי והצבא והמת"ק. בסדר, הם שלושת הגופים שבעצם מתעסקים ביחד. לפי אמות המידה שאתם אנחנו מגיעים גם לדרגים הפוליטיים. בדוחות שאנחנו מוצאים לדרגים הפוליטיים, בסוף עוד פעם אני אומר, אנחנו, אין לנו, אני לא יכול אני בסוף לבוא, תאמין לי שהייתי רוצה יותר, אני כל היום מתעסק בזה, הדבר שאני הכי תמיד הייתי רוצה זה לבוא אני ולעצור,
מגיעים לדרגים פוליטיים, מגיעים לדרגים יותר גבוהים במינהל האזרחי, כמה שיותר גבוה, עד שזה מגיע לפעמים גם לרמה, ראש המינהל האזרחי, וזה גם שלמה מתעסק עם זה. בדרך כלל שמגיעים לשלבים האלה, אנחנו מוצאים ביחד עם שלמה דוח, ושלמה גם דופק על הסוכנות שצריך. קרקעות זה, הנושא נראה לי בין החשובים בעיקר לראש המועצה. לא ליבלים וגם ליבלים, נכון? נועל יבינים זה, זה מה שמבחן הבורג, זה פריק, בסדר? אם אתה עושה מבנה בלוקים זה כבר לא, זה לא... אם הוא לא שם אותה בטון, אז זה עוד אפשר לחול. אז הוא צריך להוציא לו צו הריסה, ואז זה כבר יותר מורכב. זה פשוט תהליך יותר ארוך של, של הדבר הזה, אבל מה שהוא יביא, שהוא נהיה קלה, קרבה נגרר, מחסן, מחולה, יביא. אתם, מה שדיברת עכשיו, זה נשמע. אתם כאילו רואים מה המבנים הלא חוקיים, ולפי זה אתם פועלים. עכשיו, אתם עובדים חד צדדי רק על ערבים, האכיפה היא כוללנית גם על יהודים, תתקעת את החוות, אבל בסוף כמעט כל החוות שאני מכיר, כל המבנים שלהם, גם המבנים ה... החקלאים, בסוף הם מוגדרים המינהל לא חוקיים, והם באמת אותו נושא של מבנים יבילים. אני מסתכל רק על הערבים. מה זה? אני מסתכל רק על הערבים. איך אתה יכול לעשות ככה? טוב, בסוף אתם גוף מדיני, איך אתה יכול לעשות את החיפה מרגנית? כי בסוף החוואי שבונה, אנחנו מגדירים את זה כמבנה חקלאי. גם למינהל האזרחי בסוף אנחנו מציגים את זה כי הוא מקבל חוזה. החוות שאנחנו מעלים, אנחנו לא מעלים חוות שהן לא באדמות מדינה. אין לנו את האופציה כזאת. בסוף כל חווה שאנחנו מעלים זה חווה באדמות מדינה, ולפעמים הם אפילו במקומות שיש בהם אפילו תוכנית מתאר. בעצם אנחנו אפילו הגוף שבעצם, עם הכוח שלנו, בסדר? שם אנחנו בעצם מעלים את זה, אנחנו לא מעלים חוות במקומות שאנחנו לא יכולים, שהם לא, שזה לא... אין קשר בין אם זה שטח צי ושטח ששייכתי בכל יישוב, לבין אם המבנה חוקי. בסוף אם, לא משנה, אני מכיר פשוט את הנושא בתוך חוות, שבסוף רוב המבנים שלהם הם לא חוקיים, וגם הם צריכים כל הזמן להתעסק עם המינהל, שברור שהם שם הביאו אותם אמנה והביאו אותם המועצה, ולא יודע מי הביא אותם, ובסוף הם צריכים להתעסק מול המינהל בכל מיני... אנחנו עוזרים מה שאנחנו יכולים. אנחנו עוזרים מה שאנחנו יכולים. אנחנו ניתן בסוף האירוע, מה זה ניתן? בסוף האירוע באופן ספונטני, מי שישאר יוכל להישאר אל תוך הלילה, לשתות קפה ולדבר. אנחנו צריכים להמשיך, אברהם, תודה רבה על הדברים. תודה על העשייה. עסק לא פשוט, להיות מנהל מחלקת קרקעות בגוש עציון. יש רגעים של ייאוש, אני בטוח, או קשיים ואתגרים, אם אין ייאוש זה טוב, אבל זה באמת מאתגר. אנחנו ברשותכם ממשיכים בתוכנית. אנדרי ורשגן, הוא עורך דין שמייצג את בית ספר שדה במערכה המשפטית אל מול אתר הפסולת אל מיניה. אנחנו עושים איזה מעבר מהנושא של הקרקעות שעסקנו בו עד עכשיו, ונגענו רק על קצה המזלג, לנושא אחר, בוער ומסריח, לא פחות, מסריח ממש, של זה, שהוא מזבלה ענקית, שקמה ממש מעל היישוב תקוע, בין תקוע לבין מעלה עמוס, מזבלה שקמה עם כל האישורים ועם כל הרישיונות, ואחרי תוכנית ותזכיר השפעות על הסביבה, ובסופו של דבר גורמת לזיהום מאוד מאוד קשה, כי היא מתופעלת בצורה רעה ביותר. אנדרי התקשר הבוקר להתנצל שזימנו אותו למילואים, הוא ביחידה מיוחדת של מילואים, שמתי שצריך אותו הוא נמצא שם, אבל נמצא איתנו אלי גרוס. אלי, איפה אלי? אלי עשה, אלי הוא תושב מעלה עמוס, ועשה עבודה מאוד יסודית של מעקב אחרי המזבלה,
כדי להראות ולבדוק האם במזבנת אלמיניה אכן מקפידים על הכללים שהתחייבו לשמור עליהם, כדי לשמור על הסביבה. הסביבה בהקשר הזה זה גם הטבע, אבל זה גם אנחנו, התושבים של הסביבה, מי שמריח פה לפעמים בבוקר בישקוע, במעלה עמוס, סביב השעון. אנחנו צריכים להגיד תודה על הגורל שלנו, לפעמים ריח חומצי קשה שבקושי אתה נושם, אז זה המזבלה הידועה פה מעלינו. אז אלי, בבקשה. שאלה מצוינת. המזבלה הוקמה בשטח C. המנהל האזרחי רצה שהיא תקום בשטח C, כי לטענתו כך הוא יוכל לפקח על מה שנעשה במזבלה. והרשות הפלסטינאית, שהיא היוזמת של המזבלה הזו, במימון אירופאי, רצו שזה יקום בשטח C, כי ברור לכולם שבסופו של דבר יש פה עוד הזדמנות לתפוס קרקעות באזור רגיש מאוד וסטרטגי. כך יצא שגם החתן וגם הכלה הפסקנו להקים את המזבלה, שכמובן שיש לה גם היבטים כלכליים מאוד דרמטיים. מזבלה כזאת, צריך לומר, הזבל שמותמן במזבלה הוא הזבל של כולנו. הזבל שאתם זורקים בפח הולך למזבלה של אלמיניה. זה לא רק זבל, זה מיוחד שזורקים שם גם זבל של יהודים וגם זבל של ערבים, ויש דו קיום, יש דו קיום. זה נשמע לכם... נכון, אבל מאז שיש איפה לשפוך בזול, עדיף לשפוך בזול מאשר לשפוך ביוקר. אז הסיפור קצת יותר מורכב, אבל בואו נשמע איך שומרים, האם מטפלים במקום הזה כראוי ואיך הוא מתנהל היום. בבקשה. אוקיי, תודה. אני עכשיו מעלה עמוס משנתיים. לא התכוונתי לבוא לגור במדבר, אבל באתי לגור מעלה עמוס והתאהבתי במדבר. עכשיו המצב היום באמת, מה שקורה היום בכל האזור שם של אלמיני, היישובים מסביב, באמת כואב. חוץ מכל הנושא של הקרקעות, זה נושא שהוא, אפשר לומר, אם זה היה קורה בכל מקום אחר בארץ, תוך קו הירוק, זה לא היה עובר שום זה, דבר הכי קטן, תוך כל הרשימה של הדברים שקורים שם, היה תופס כותרות, ובעצם אני נמצא היום, תושבים מעלה עמוס, ואני בשם תושבים מעלה עמוס, אבל לא רק, יש לנו גם את יגאל נחל לידינו, תושבי את כל הדלת גם כן סובלים די הרבה מהריח שם, וגם כן אני פה בשם התושבים הערביים של הכפרים באזור, כי לצערנו הם לא יכולים לפתוח את הפה ולדבר, והמצב הוא באמת גרוע, ועם כמה שאנחנו סובלים, הם חיים ממש בתוך כפר קיצן, שהוא 450 מטר מהאתר פסולת. זאת אומרת, בגדול, לפי החוק בישראל, לא יודע אם זה ממש לפי החוק, בטח לא תמצאו בישראל שום אתר פסולת שהוא במרחק של פחות מ-3 קילומטר מיישובים מגורים, בתי מגורים. אז שם מדברים על 450 מטר. בעצם זה המרחק הזה שאני אומר, בעצם מחקרים מראים שאנשים, תושבים שגרים במרחק של פחות מ-3 קילומטר מאתר הטמנת פסולת, בעצם הסיכון שלהם לחלות עולה באחוזים מאוד גבוהים. זאת אומרת, ייתכן שחברות ביטוח לא היו רוצות לבטח מישהו שגר במרחק הזה של במרחק הזה באתר פסולת. בעצם אני אתן קצת רקע על האתר. היינו לפני חודשיים בערך, נכון? הייתה פגישת זום מאוד גדולה אחרי מאבק ארוך שניהלנו, שכלל גם הפגנה, גם כמה הפגנות
שחסמנו פשוט מסעיות בדרך לאתר פסולת, מכל האזור, ממעלה עמוס והנחל. אגב, הפגנות, ניסינו להגיע גם לקשרים דיפלומטיים, להפעיל חברי כנסת, שרים, כל כיוון. בסופו של דבר הצלחנו להפעיל לחץ ולהביא את המפקח במנהל האזרחי לשבת איתנו בפגישת זום. אפשר לומר שכולם היו מופתעים באותה פגישה. אנחנו לקראת אותה פגישה הכנו את החומר, כי אנחנו סובלים כבר שנים מהריח, אבל לא ידענו באמת עד כמה זה חמור. מה שאנחנו הבנו באותה פגישה זה גם שבעצם יושבים במנהל האזרחי חבר'ה, אמור להיות פקח, שאמור להיות, הוא אחראי על כל התחום, הוא בעצם, המילה שלו, פותחת את המזבלה וסוגרת אותה, ואם הוא רוצה, אין שם מזבלה, אם הוא רוצה, יש שם מזבלה, והוא בעצם לא יודע מה קורה שם. עד כדי כך. אז ככה, אתר פסולת, הקימו אותו לפני 10 שנים, כאילו התחילו להקים את האתר, לפני 7 שנים הוא נפתח. נפתח, זאת אומרת, חצרו בורות, התחילו להטמין בהם פסולת, וכמו שמיכל אמר, האתר הוקם על ידי הרשות הפלסטינית, במימון של גורמים אירופאים, הבנק הבינלאומי, בעצם כל האינטרס שלהם מאוד ברור, זה לעזור לפלסטינים, ובפועל האתר היום מטמינים את הפסולת מכל האזור פה. זאת אומרת, אם זה, כשעמדנו שם והפגנו, הגיעו מסעיות, נהגי מסעיות, נהג מסעיות אמר, אני אגיע מאשדוד, מה אתם כאילו חוצים לי את הדרך? אשכרה, נהגי מסעיות באים כל האזור, וזה יום-יום. יום-יום, יש שם, כל יום באים כמה, אני הייתי אומר מאות, כמה עשרות ודאי, אולי אפילו כמה מאות מסעיות. מי מקבל כסף? מי מקבל כסף? המנהלים של האתר, פלסטינים, מקבלים לפי מסעית. המועצה משלמת להם. במשך שנים גם היה איזשהו סיפור, לא ירדתי לפרטים, שהמועצה הייתה חייבת להם הרבה כסף. אנחנו מפחדים שזה אולי מגביל את המועצה גם, שלא תוכל לפעול כל המישורים מולה. עכשיו, בגדול, המרחק של המזבלה מתקוע, זאת אומרת, אם פה שאנחנו יושבים במרחק של פחות מ2 קילומטר מאיתנו, נמצאת המזבלה, אנחנו במעלה עמוס זה קצת פחות, זה 600 מטר, ואנחנו עוד פחות, ויש ממש כפרים ערביים של אלמיניה, כיסן, שממש יושבים צמוד למזבלה, ממש, זאת אומרת, אם אצלנו ביום רגוע לא מריחים שום דבר, אפילו שזו סכנה בריאותית, כמו שאמרתי, גם אם לא מריחים שום דבר, מזבלה שקרובה היא סכנה בריאותית, יש חלקיקים שגם לא מריחים אותם. התושבים שם מריחים את זה יום. התושבים הערביים מריחים את זה. למה הם שותקים? אנחנו באחת הפגנות פגשנו את ראש הכפר של מניעה. הוא ניסה להסביר לנו שאנחנו גורמים לו לנזק כלכלי. כמובן שברגע שנשפך שם כסף, אז כולם מרוויחים, וכולם יש אינטרס ש... בטח שהערבים יהיו בשקט, אם לא היהודים. אני אוסיף פה משהו קטן, שכשאנחנו הגשנו את העתירה, חתמנו תושבים מהיישובים מסביב, כמו שאתה יודע היטב, ומיד מצאנו חבר'ה שיחתמו, ואמר לנו, עובדים, אם אתם תביאו חבר'ה פלסטינאים שיחתמו אתכם, העתירה תהיה הרבה יותר חזקה. ואני חשבתי שאין לנו סיכוי, כי יש לנו הרבה מאוד ניסיון עם עבודה, עם ערבים, תושבי גוש עציון, שניסינו לרתום לכל מיני מהלכים, הם תמיד איתנו, ובאחד הימים פה עליתי למעלה, אחד הבדואים למעלה, והוא רואה מסעית ביוב שופכת, הוא אמר, למה אתם לא עושים כלום? עושים לנו את המדבר, הבדואי אומר. אבל הוא לא יהיה מוכן בשום אופן, בכל, לתמוך בנו בעשייה שלנו, אותו דבר בנחל המעיינות, אותו דבר בוואדי פוקין, נדיר מאוד שפלסטינאים יהיו מוכנים לעמוד בציבור, אל מול מצלמה, לצד ישראלים, בטח לצד מתנחלים, מאוד נדיר. ואפלא ופלא, חבר מאיבי הנחל, איתן לב, פנה לפועלים שעובדים אצלו בקרם, הוא מגדל קרמים בנחל,
ושאל אותם אם הם מוכנים להצטרף לעתירה. והם אמרו לו, בטח, אנחנו סובלים, זה נורא, הם גרים שם 200 מטר ממזבלה, זה קשה לדמיין את הדבר הזה. והם אמרו לו, אנחנו חותמים, ואשכרה הגיעו חתימות מ10 אנשים פלסטינאים תושבי אלמיניה, שחתמו שהם מתנגדים למזבלה. הגשנו את העתירה, הייתה כתבה באחד העיתונים שישראלים, מתנחלים ופלסטינאים מתנגדים לזה, עברו עוד יומיים והתחלנו לקבל טלפונים. חבר'ה שמתקשרים לאותו קורם ואומרים לו, בבקשה תוריד את השם שלנו, תוריד את השם שלנו, תוריד את השם שלנו, זה מסוכן, זה מסוכן לילדים, זה מסוכן למשפחה, והסתבר שהרשות, מישהו, התקשר לכל אחד ואחד מהם ואיים עליו, שאם הוא לא מסיר את העתירה, אז יפגעו בו. וכשהגשנו, כשהמשכנו עם המהלך, אז זה כבר היה בלעדיהם, אבל זה שהיום ערבים לא מתנגדים למזבלה, זה לא אומר שהם לא מתנגדים למזבלה, זה רק אומר שהם חיים בחברה של פחד ושל הריצות, ושאסור להביע את דעתך בכל. אני שמח שאצלנו, מותר להתנגד, מותר להגיד בכל שאנחנו נגד, שאנחנו חושבים שנעשה פה עוול, שאנחנו חושבים שהמקום הזה מתנהל בצורה שהיא מתחת לכל ביקורת, ושזה נשמע ונאמר, ואולי גם יביא שינוי. אני רק יוסיף שבתמונות הראשונות, עשינו אותם ממש שם, או בכיכר, או אפילו בתוך אלמיניה, והיו, השתתפו גם ערבים שבאו, עזרו לנו לחסום את המסעיות וזה, עד שבאו, הסבירו להם שלא כדאי, ומאז הם פשוט עמדו והסתכלו מהרחוק, ולא איזו להשתתף יותר. כן, אז זה באמת המצב. זאת אומרת, חוץ מהסבל שקיים ליהודים, קיים גם לערבים, זאת אומרת, כשאנחנו מדברים פה על בעיה, בעיה שהיא בריאותית, תחבורתית, בלי קשר לנזק הסביבתי האדיר שזה גורם, אז בגדול זה בעיה כללי, זה לא משהו של יהודים או ערבים. עכשיו, בגדול, אני אסביר קצת על האתר, הוא עובד ככה. באתר שטח גדול מאוד, שחוזבים בו בורות עצמנה, בורות בעומק גדול מאוד, ששתיים שכבות של זבל, סוף כל יום מגיעים מסעיות, שופכות את הזבל, מכסים אותו, אמורים לחסות, שופכות אמורים לחסות בשכבה של 20 סנטימטר, ובסוף יום שכבה של 50 סנטימטר, שנעלים. הנוזלים שמגיעים מכל הזבל שמותמם, אמורים לזרום לבריכות השטיף שנמצאים בסוף האתר, נכונה, נבנה ככה, ובעצם הנוזלים האלה הם זוהמים ברמה מאוד מאוד קשה, יש איזשהו נועל לטפל בהם, והנוזלים האלה גם, כל הבריכות שהן מלאות במה שנקרא המיץ של הזבל, כפשוטו. זה מקור ריח נורא. עכשיו, כשפותחים אתר כזה, אמורים מההתחלה לדאוג שבבריכות האלה יהיו מעבררים שפועלים 24/7, לא מעבררים כמו שאנחנו מכירים, שהוא מעברר בתוך הבריכה, שלפחות יפחית את הריח. זה קורה כל מתקן בארץ, כל מכון תקני. מה קרה אצלנו? אנחנו, כמו שאמרתי, אנחנו 7 שנים שהאתר פועל, ואחרי 7 שנים שאנחנו מתלוננים בכל דרך אפשרית, אלפי אלפי תלונות, ופתאום הודיעו לנו, ממש לפני שנה, הודיעו לנו שסוף סוף מטפלים בבעיה. מה, איך מטפלים בבעיה? הולכים להתקין מעברים. אנחנו לא ידענו מי נגד מי, אבל שמחנו שהולכים להתקין מעברים. התברר שהתקינו 4 מעברים, או 8 מעברים, מתוך 16 שעברו להתקין. עכשיו, מתי היו אמורים להתקין את המעברים האלה? כשהקימו את האתר. זאת אומרת, הקינו את המעברים האלה באיחור של 10 שנים, אבל סוף סוף מטפלים בבעיה. אנחנו חיכינו שתיפטר הבעיה, חיכינו וחיכינו, והריח המשיך להגיע. מדובר על ריח, גם כדי שנבין, הריח הוא לפעמים לא רק שאי אפשר לצאת מהבית, אי אפשר להשאיר חלונות פתוחים, ולפעמים
לפעמים אנחנו נמצאים בתוך הבית עם חלונות סגורים, ומרגישים את הריח בתוך הבית. זאת אומרת, מפעילים מיזוג, מה שלא יהיה, הריח, ואנחנו גרים במרחק של קילומטר וחצי מהמעטה, זה עוד איזשהו מרחק, הריח, זאת אומרת, משהו שם לא עובד, לא מתפקד כמו צריך, אנחנו מגיעים לריח. עכשיו, מה זה ריח? עכשיו, כשיוצאים החוצה, אי אפשר לנשום. ממש אי אפשר לנשום. הריח מגיע בגלים, הוא לא מגיע כל הזמן. בעיקר בשעות הערב, אני לא יודע בדיוק מה גורם לריח להגיע בשעות הערב, מגיעים גלים של ריח, שממש אי אפשר לצאת מהבית. מתלונות של התושבים, שקיבלנו קובץ של תלונות של התושבים למועצה, מתוארים קשיי נשימה, סרחורות, בחילות, חוץ מזה שמפגע ריח לפי החוק בישראל, פה כמובן לא חל החוק הישראלי, לפחות לא החוק של מפגע ריח. לפי החוק בישראל יש חוק שאמור להסדיר מפגע ריח ברמה של, רמה אחד, הוא מגדיר מ-1 עד 10, רמה 10 זה רמה הכי קשה, אני מתאר לעצמי שאנחנו ערכנו ריח ברמה 10, החוק אומר שאי אפשר להריח ריח ברמה אחת בתוך בתי מגורים. זאת אומרת, ברגע שיש הריח הכי קל בתוך בתי מגורים, חייבים לבוא ולטפל בבעיה ולסגור אותה. פה אין לנו מי לדבר. המשרד להגנת הסביבה, אין לו פה שליטה, הוא מפעיל את קמ"ט איכות הסביבה, שכמו שסיפרתי, אפילו לא יודע מה הולך שם. אז בגדול זה מה שקורה. עכשיו, אנחנו לא הסתפקנו בלשבת ולשמוע מהם מה הם עושים, אז באנו לאתר, חלק מהפעילות שלנו לעצור, לברר מה קורה, אלינו רחפנים מסביב לאתר במשך תקופה ארוכה, והתבררנו שהמעברים האלה שאמרו לנו שמוסיפים למנוע את הריח, בהרבה מאוד מקרים הם פשוט לא עובדים. זאת אומרת, יש מעברים שהתקינו, הם סיפרו לנו שזה עלה כל מעבר 12,000 שקל, ופשוט המעברים האלה עומדים ולא עובדים, רואים, אפשר לראות בצורה ברורה אם המעבר עובד או לא, הוא עושה מסביבו אזור שלם, ועד כדי כך שכאילו מישהו שם פשוט לא, המנהלי אתר ברור שלא אכפת להם, ומסתבר גם שהאתר לא ממש מפוקח. כמעט חוצי, נכון. אנחנו קשר איתו הרבה זמן, אבל אני לא רוצה כך כאילו לדבר על זה, אבל התחושה היא שהוא לא בצד שלנו. וזכו לי התבטאויות, משהו ששמעתי שהוא אמר, תושבים הם אובססיביים, הם כל הזמן מתלוננים על ריח, כאילו, אבל אני מאמין שאם הוא היה מגיע פעם אחת כשבאמת מריח או זה, אתה מראה? כן, הנה. זהו, ובאמת, האמת היא שבקיץ, תמיד שמגיע חורף, אנחנו יודעים שמחכה לנו עכשיו, זה כבר, אם תחילת החורף מגיע ריח חזק, בקיץ לא תמיד יש ריח, אבל גם, כמו שאנחנו רואים עכשיו, זה ממש לא זה. הם לא שורפים, הם מטמינים. לשרוף זה לא חוקי, הם אתה חוקי לחלוטין, אם הם היו עושים מה שהם אמורים לעשות. בפועל, אוקיי. בפועל, מה שקורה עכשיו זה ככה, כיום אמורים להיות 8 אורות הטמנה באתר לפי התוכנית המקורית, יש אופציה ל8, כיום פעילים 4, מה זה פעילים? הם מילאו 4 אורות הטמנה, הם באו לפתוח את החמישי, כמובן שבית ספר סדר ציון לא ממש נתן להם, והגישו את העתירה, בפועל העבודות נמשכות, הם כבר סיימו לפתוח את הבור החמישי, זאת אומרת, חוץ מכל הסיפור של החציבה, זה סיפור בפני עצמו, קוראים שם דברים ממש לא, ממש לא נעימים. אבל עד שנפתח הבור החמישי, הם פשוט העמיסו הררים של זבל, זאת אומרת, במקום להטמין בבורות בתוך האדמה, הם הטמינו הררים. הם קצת חיסו, פיזרו קצת חול מלמעלה, אבל גם לא תמיד, מה שהם יכולים לראות, הרמות של זבל, ככה, והיה
קיים עד עכשיו. היום עדיין אפשר לראות חלק ממנו, היה קיים ענק, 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 ענק. של זבל שחור, שפשוט הוסיפו, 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 הוסיפו זבל. עכשיו, הזבל הזה, חוץ מזה שהוא לא מטופל כמו שצריך, לא בפיפס. הרבה ממנו פזר, אף למדבר, יש לנו צילומים של, של כל האזור. פלסטיק וזיום, ברמה ממש מטורפת. קטע הוא שאף אחד לא מגיע לשם לאזור. הפלסטינים, או שהם מפחדים או שלא אכפת להם, והיהודים זה איזושהי פנייה ממעלה המוס, זאת אומרת, היהודים גם לא מסתובבים שם. אז האזור הזה פשוט הופקר. זאת התחושה שלנו. עכשיו, מאז מאותו זום, כנראה שמשהו זז, וכאילו הייתה תקופה קצרה שבאמת ריח חזק, אחרי זה היו כמה ימים של ריח חזק, וממש צפנו בתלונות כל האזור, וגם כנרגע, אבל עכשיו אנחנו ככה מחכים לראות, אנחנו גם ממשיכים לעקוב אחרי המצב באתר, לראות מה עוד, אם דברים ישתפרו, אני מאוד מקווה שכן. תודה רבה למי. וכמובן, תודה לעמיחי שמאוד, מי שאתה גם מרגיש פה את הסבל בעצמך, אבל שתפעיל בכל הנושא הזה, זה מציל את המצב. תודה. תודה לאלי, אני אגיד גם... אני אגיד שזה משמח אותי שבגוש עציון, בערב כזה, בסוף שותפים, יש פה אנשים מכל המינים, מכל הסוגים, וזה שיש פה נציגות ממעלה עמוס, זה יישוב חרדי, שבסוף איתנו באותו מרחב, באותו אזור, אנחנו באמת שמחים על זה, ואנחנו ממשיכים מסורת עתיקה, שגוש עציון הוא מקום של כל עם ישראל, ואני מקווה של כל עם ישראל בבריאות ולא בצחנה של מזבלות. יש עוד הרבה מה להרחיב, כמו שאתם בטח מבינים, גם על הנושא הזה וגם על הנושא הראשון, אבל אנחנו כבר עוברים לנושא הבא, כי הבטחנו לכם שלא תצאו הביתה יגידו מה הבטיחו או לא קיימו וככה. כן, אז יש לנו שני דוברים אחרונים. הראשון זה גיא דרך. גיא... הוא בוגר בית ספר שדה כפר עציון, אבל לא בזכות זה הוא נמצא כאן היום. גיא מנהל ארגון חשוב שקוראים לו שומרים על הנצח, ששומר על עתיקות ועל הארכיאולוגיה של יהודה ושומרון, שנפגעים בצורה מאוד קשה, וגם כאן במדבר יש פגיעה קשה בעתיקות, והיינו לנכון בערב כזה שעוסק במצב של מדבר יהודה ובמשילות במדבר, להקדיש כמה דקות גם לנושא הזה. אז גיא עוד רגע יקום וידבר, מיד אחריו יחתום את הערב בנימה אופטימית. שלמה בשן, שרוקי, אנחנו נשמח גם, אתה תיתן את האקורד סיום. שלמה יחתום את הערב, באיזה פיתוח תיירותי נעשה, וחלומות של שלמה, פעם ראשונה תוכל לספר, לגלות לציבור, מה... אז גיא, בבקשה. טוב, עמיחי כבר הציג אותי ומאוחר, אז אני אקצר לדברים ההכרחיים. כמו שעמיחי אמר, שומרים על הנצח פועלים ביהודה ושומרון באופן כללי. ובכל זאת, למדבר יש, גם מבחינתנו יש משמעות ספציפית מיוחדת, מהסיבה הפשוטה, אני צריך לפתוח ולהגיד שמיכאי אמר שבדרך כלל כנסים וזה מצגות, אז לי מאוד נוח עם מצגות. כולם יודעים איך נראית בנייה בלתי חוקית, כולם יודעים איך נראה מסעית ביוב שופכת באמצע המדבר את התחולה שלה, לא כולם יודעים איך נראה שוד עתיקות, וגם מי שיודע איך נראה שוד עתיקות, ואני מדבר גם בשם עצמי במשך הרבה שנים, שידעתי איך נראה שוד עתיקות, לא, קשה לפעמים, מה זה קשה? קשה רוב הפעמים להראות את המצב לאשורו, גם כי אנחנו עין קולטת מקום, מדובר על משהו רחב, וגם כי אנחנו מדברים על אזורים שהם בדרך כלל רחוקים מהעין, רחוקים מהלב, וגם מסיבות כאלה, תת קרקע שעוד קורה הרבה פעמים דווקא במערות, דווקא במקומות הלא נגישים. שמענו על הרבה רחפנים, גם אנחנו עושים שימוש ברחפנים,
הם לא עוזרים בחלק גדול מהמקרים, בדיוק מהסיבה הזאת. אז אני אגיד, אז אני אומר את זה כדי חצי להתנצל, שלי מאוד נוח עם מצגת, כי אני יכול להראות דברים שרובנו לא זוכים, זוכים. רובנו לא יכולים לראות ביום יום. אבל כן, הנה, זאת תודה רבה על השיווק והקידום, פייסבוק שלנו מוזמנים. בכל מקרה, המדבר, הייתי בטוח שבגלל המקום שלי בסדר שהדוברים, אני כבר לא אספיק להגיד את זה, אבל המדבר הוא המדד למשילות, וזה מתחבר לנו לארכיאולוגיה, לעתיקות בצורה מאוד טובה, התקופות שבאות לידי, בעצם כל מה ש... הרבה ממה שאנחנו מוצאים במדבר, הוא לא סתם במדבר, אנשים נדחקו למדבר או ברחו למדבר מסיבות כאלה ואחרות, והרבה פעמים לאורך ההיסטוריה, הם הגיעו לשם בשביל לברוח ממי ששולט, ובעצם ככל שהשלטון שהיה פה בארץ היה חזק יותר, היכולת שלו, להשגיח ולפקח על מה שקורה במדבר הייתה גדולה יותר, אז במידה מסוימת אפשר למדוד את, את, את המשילות, למדוד את עוצמת השלטון על ידי המדבר. למה המדבר חשוב לנו? יש איזושהי התאמה, לא נקנה עכשיו לכוחות השוק וכל מה שקשור לעתיקות ולסחר, אבל יש התאמה מאוד גדולה בין תקופות מסוימות, בוא נגיד ביקוש לממצאים דווקא מתקופות מסוימות, יש אתרים שאנחנו יודעים לסמן אותם כאתרים בסיכון גבוה, בגלל התקופות שבהם התקיימו חיים באתר, שכבת טופ, מה שנקרא, של האתרים האלה, כי אנחנו מדברים על אלפי אתרים ביהודה ושומרון, אבל שכבה ככה, כאילו, ככה מאוד משמעותית של אתרים, היא אתרים מהתקופה חשמונאית, מהתקופה הלניסטית ומהתקופה הרומית, מבצרי המדבר, בכותרת, אני יודע שיש פה גם מדריכי טיולים וגם אנשים שמכירים בלי שום קשר, אבל מבצרי המדבר, המבצרים שהוקמו בתקופה חשמונאית כדי לשלוט, אם אני מתחבר למה שאמרתי לפני רגע, כדי בעצם לשלוט באזורים שיותר קשים לשליטה, גם להגן על, על הגבולות של הממלכה וגם לתקוע איזשהו מאחז, איזשהו שלטון כזה בתוך המדבר. המבצרים האלה שפרוסים לאורך הקו של המדבר מצפון לדרום, בטוח מכירים, מכירים את הסרטבה, מכירים את... מכירים את טורקניה, יש עוד כמה מבצרים פחות מוכרים באזור יריחו גם. המבצרים האלה הם אתרים שנתונים להשמדה, ממש השמדה שיטתית. חלקם, מה זה חלקם? כולם היו בעולם מתוקן ראויים להיות גנים לאומיים, אתרים קולטי קהל, עלייה לרגל, מצדות קטנות, באמת, אני לא רוצה להוריד ממצדה, אבל חלקם מצדות קטנות וחלקם לא פחות ממצדה. אורקניה בגזרת הציון היא דוגמה נפלאה לזה, אתר שנראה היום כמו פח זבל, והפוטנציאל שלו הוא מאוד מאוד גדול. עוד אתרים שאנחנו מכירים ממדבר יהודה, במיוחד באזור הזה של צפון מדבר יהודה, המדבר של העיר הקדושה, מה שנקרא מדבר של ירושלים, זה אתרים מהתקופה הביזנטית, כל מיני מנזרים, שהוקמו פה באותה תקופה של אנשים שברחו מהמדבר כדי לקבל את, רק, את מה שרק המדבר יודע להציע. גם הם נתונים להרס, השמדה, פיתוח, דוגמה בולטת מאוד, שסביר שאם חלקכם מכירים, אז מכירים אותה, זה חיר בית אדיר בנחל הרוגות, מנזר, מתקופה ביזנטית שנחפר בשנות ה-80 כבר לדעתי, על ידי זר אירשפלד, חפירה מרשימה, בעצם היכולת שלנו להבין מה, איך נראה מנזר בלב המדבר, מי שמגיע לשם היום, לא היום, מי שמגיע לשם לפני 5 שנים כבר לא יכול לראות איך מנזר נראה, כי מה שנשאר שם זה כלום ושום דבר, לא פסיפסים, לא, כמעט ולא מבנים, מי שמגיע לשם היום גם יכול לראות עבודות במימון, גם מימון זר של בעצם על מפעל המים ששימש את המנזר, היום יש שם בריכה, בטון, תעלות שהובילו, בעצם חידוש לכאורה,
נראה מאוד נחמד בפועל, ערס של שרידים עתיקים בלי ביקורת, בלי פיקוח. אז זו דוגמה אחת, ולא חסר כאלה גם באזור הזה של נחת כה, נחל עמוס. אני רוצה, אני יכול לתת דוגמאות מפה ועד להודעה חדשה, כן חשוב לי להגיד משהו של אופטימיות. היה אופטימיות, ואז אני לא יודע אם דוד עדיין פה, אבל חשוב לי גם, גם למעט שנשארו עד, עד, עד כאן, להגיד מהחוויות שלי בשומרים על הנצח, זה משהו שהוא לא רק לארכיאולוגיה. אז בעניין של, בעניין של האופטימיות, מדינת ישראל הוכיחה, דיבור קודם על אחוזים של, אחוזים של פיקוח של המנהל האזרחי. בגב ההר, פיקוח בדיחה. לא שבמדבר הפיקוח טוב, אבל יש אזורים, אם ניקח לדוגמה את בקעת הירדן, בעיקר צפון בקעת הירדן, מדובר באזור שברור לי, בלי שאני בחלונות הגבוהים, ברור לי שיש דירקטיבה, מה שנקרא, ממש הנחיה מלמעלה, שזה אזורים בעלי חשיבות אסטרטגית, ואתם יכולים לראות את המינהל נלחם שם עם סכין בין השיניים, על מעלים ש... כשפה בונים מבנים במבנה קבע בנחל תקוע, שם המינהל נלחם על יריות בד של שלוש משפחות. איפה בסרטבה? מצפון לסרטבה אפילו, מי שמכיר עכשיו חירבת חומסה, שנמצאת קצת בכותרות, מי שקורא תקשורת ערבית, תקשורת בינלאומית, זו דוגמה אחת, אבל יש שם כמה עשרות דוגמאות כאלה. אני חושב שיש, בגלל איך שהמקום הזה נראה, אנחנו תמיד, מדינת ישראל לא, לא חדה שפוחדת מהצל של עצמה בעניין הזה, הסיפור בעיקר דמוגרפי יושב, מונע מאיתנו להחליט החלטות כבר כמה עשרות שנים, דווקא האזורים האלה, אני חושב שיש פוטנציאל, אני חושב שיש פוטנציאל לשכנע, לשכנע את מקבלי ההחלטות, שבאמצעים לא רבים אפשר לעשות הרבה יותר, ופה אני מתחבר, מגיב למשהו שדוד אמר מקודם, כמו שאמרתי, גם לנו יש כמה חוויות כאלה במהלך הפעילות בשומרים על הנצח, ואני לא רק בא לרפות ידיים של אף אחד, ולא... ואגב, זו גם דעתי האישית, ואני אומר את זה כאילו שלא... זה לא שומרים על הנצח, זה אני. יש, אנחנו לדעתי נוטים להקל ראש במהלכים, במהלכים האלה, דוגמת המעל בנחל תקוע, יכול לתת עוד דוגמאות מהשומרון, כל מיני חוות שעלו על הקרקע וירדו, כל מיני טיולים של 5 שעות לאתרים מסוימים, מהלכים זמניים שבמבחן התוצאה פגעו בנו ברמה, ברמה בלתי הפיכה, בנייה בלתי חוקית אפשר, עוד אפשר להרוס, מניח שאם שמעתם על פגיעה בעתיקות, אז שמעתם גם על מזבח הר עיבל שעלה לכותרות לאחרונה, כחלק מהפעילות שלנו, לא הרבה אנשים יודעים את הרקע שמאחורי הסיפור הזה, ומה בכלל הביא לפיתוח מואץ שם, אני רק אגיד שיש השלכות למה שאנחנו עושים, ואני לא בא לרפות את ידי הפועלים, כמו שאני בא להגיד, דוד הראל גם אמר את זה בעצמו, אנחנו פועלים מול ממסד, יש פה רשות פלסטינית, יש פה מדינות זרות, ויש גבול למה ש... יש גבול למה שהיוזמה הפרטית מסוגלת לעשות, ואם זה לא ממוסד, בסוף, בהרבה מקרים, שכרנו יוצא בהפסדנו. זה חוזר לבום, זה גורם להם ל... זה מביא התעוררות, ההתעוררות שאנחנו גורמים לפעמים... ההתעוררות הזאת, זה שצריך מהתחלה, אם היא טובה או לא טובה, או מה עושים הלאה? אנחנו עושים... אנחנו כאילו, יש את החוק הזה שכנגד כל כוח, יש כוח נגדי שזה, אז... אז פה זה לא עובד ככה, יש את הכוח המקומי, היוזמה הפרטית, וכנגד כל עוד אין פה מדיניות ברורה של הצד הישראלי, אנחנו, לא נעים להגיד, אבל אנחנו מקבלים בראש פעם אחרי פעם. אני אומר, בהקשר, בכלל, אני יצאתי רגע מהעתיקות, אמרתי מהחוויות שלנו, גם בהקשרים של עתיקות, זה קורה, אבל זה בכלל, ולכן, גם אנחנו בשומרים על הנצח, ואני יודע שהיה פה, היה לא מזמן עוד איזה פורום כזה גם של
קרקעות, יותר מוכוון קרקעות, של שהיה בחן הרוגות, בעיבי הנחל. הדיבור החזק, שבעצם התובנה שמתחילה לחלחל, אני חושב, ככה אני מרגיש לפחות, שמתחילה לחלחל, היא שהיוזמה הפרטית צריכה להשקיע הרבה יותר כוחות היום בעבודה הפרלמנטרית, בקידום מדיניות, ולא, לצד המחרשה והזה, כן, הכל כאילו, אני שוב, אני לא בא לרפות ידי אף אחד, אבל אני חושב שהמשימה הגדולה, זאת שיכולה באמת להביא שינוי, היא רק אם נצליח להביא למצב שיש פה מדינה שנלחמת מול מדינה, מי שכואב לו לשמוע את זה שיחרב, אבל יש פה מדינה כבר, יש פה מדינה פלסטינית, אם נרצה או לא, אז מדינה צריך להביא למצב שיש מדינה שנלחמת מול מדינה, ולא יוזמות פרטיות נפלאות ככל שיהיו, וחזקות ככל שיהיו, כי הם פשוט לא השתוו בכוח למה שהצד השני יודע היום לעשות. אז אמרתי שאני אסיים באופטימיות, בסוף לא סיימתי באופטימיות, אז אני אחזור על מה שאמרתי מקודם. אני חושב שהאזור של המדבר, יש פה פוטנציאל גדול מאוד למה שדיברתי עליו עכשיו, דווקא על הקידום מדיניות, דווקא על איזשהו משהו מלמעלה, איזושהי פעולה מלמטה שתמשוך משהו גדול וחזק מלמעלה, והלוואי. מקווה מאוד שזה באמת הכיוון, שנתחיל לצעוד קדימה ולא לבכות על מה שהולך. אם יש שאלות, אז אני אנצל את זה ש... לא, בעצם אני לא אחרון. יש עוד דבר אחרון, אני רוצה, גיא, קודם כל תודה רבה. אגב, חשוב לי להגיד, לא אמרתי, שומרים על הנצח, עוד לפני תקופתי, בית ספר שדה כפר עציון, יש חלק מאוד חשוב גם בכמה ששומרים על הנצח וגם היום בעבודה. בשיתוף פעולה, בעצם ההבנה שגופים שפועלים ביחד הם מכפילי כוח, והיכולת לקחת משהו שהוא ברמה המקומית ולהפוך אותו לאירוע ברמה הארצית, זה באמת כבוד לעבוד עם גוף כזה שכמו בית ספר שדה, ולא כי הייתי בו, באמת כי באמת גוף נדיר. אז תודה, לכם גיא, תודה לכם, מסך המוליקנים. אנחנו רוצים לסיים, מתחיל בגנות ומסיים בשבח. רוצים לסיים בנימה אופטימית. אני אגיד שתהינו, גם אני ביני לבין עצמי, וגם עם חברים שדיברתי, מה אנחנו באים לעשות הערב? מה, לדבר? לדבר מדבר? איזה תוחלת יש לזה? וקשה לדעת, מאוד קשה לדעת, מה מכל מיני מהלכים שעושים, פועלים איזה פעולה, ואני מצבר רגע גיא לדברים שאתה אמרת, איך אתה יודע לנבא מה הצעד שאתה עושה יוליד? מאוד מאוד קשה, תמיד ביהודה ושומרון קשה עוד הרבה יותר, במדבר יהודה של יהודה ושומרון עוד הרבה יותר קשה, ואנחנו בתחושה שההתבצרות בתוך היישובים, והכניסה מאחורי הגדרות, והתחושה שהמדינה או המועצה או המינהל או ההם, יש מי שמטפל בדברים, היא תחושה מאוד מסוכנת. ולא כולנו אנשי פרלמנט שמסתובבים במסדרונות של הכנסת, כן? אין ערך ידידנו, משה גוטמן, שיש לו באמת יכולות שם. חלקנו אנשים פשוטים ומסתובבים זה ויודעים להרבה אז אני הייתי רק אומר שיוזמות מהסוג הזה, אויל כזה, יכול להיות שהוא יצר איזה תעודה בצד השני, ולך תדע מה קרה פה, אבל הוא יצר תנועה. והיעדר תנועה, רגע אני רק איזה, היעדר תנועה זה מצב מסוכן, ואחד ממחוללי התנועה במזרח גוש עציון, שלמה בשן, ושלמה לך אסור להגיד שום דבר, רק דברים אופטימיים, זה בסדר? זה היה... בוא תחתום את הערב. ימוע, כמה משפטים בקטרה, כי באמת... החלק החשוב של המעגל סביב המדורה, שאלות תשובות, הוא לפנינו. אז זה כתב חידה, שאני צריך לומר איך מכל מה שאמרנו עד עכשיו, אני יוצא נימה אופטימית.
אז אני אגיד בסקירה קצרה, בעצם קצת מהעיסוק שלנו בפיתוח תיירות באזור הזה, ואז אני אנסה לאסוף את זה בצורה שיכולה להיות בהירה וגם אופטימית. אני גר בתקוע בערך 10 שנים, אני עוסק בבנייה, מתמחות בשנים האחרונות בתחומי התיירות וסביבה. בעצם פיתוח של אתרי תיירות ואתרי טיולים. והגעתי לכאן אחרי שבעצם מצאתי את עצמי מחוץ לבית שלי בגוש קטיף, והייתה לי תחושה חזקה מאוד שהשייכות של אדם למקום צריכה לעבור דרך המרחב הפתוח שבו הוא חי. וישבנו כמה חברים מהאזור כמו עמיחי, וניסינו לפרוץ כמה דרכים תודעתיות החוצה מהיישובים, וזכינו בשנים האחרונות, אני באמת מסכם את זה בקצרה, להצליח בחלק מהרעיונות שלנו לפרוץ דרכים, לשלט דרכים קיימות, להביא מטיילים מחוץ ליישובים, להביא חקלאים ונוער מחוץ ליישובים, ולשמחתנו יכול לומר אפילו שבשנים האחרונות הצלחנו לראות פרחה בכמה מאתרים, כמו המקום שאתם יושבים בו, שלי הייתה זכות קטנה בה כמה שלו, אבל הוא פשוט חלק מרשימה של עוד אתרים שהייתה לנו זכות להקים, אז אני מרגיש חבר משותף. לא נכביר בגלל השעה המאוחרת, לא נכביר מילים על החשיבות של היציאה מהיישובים, ונראה לי שנגעת בזה. אני מטבעי אדם אופטימי, ולכן אני יכול לתת איזושהי קריאת כיוון אופטימית למה שדיברנו פה, אבל בשביל להיות אופטימי מכל מה שדיברנו, צריך אופטימיות מאוד מאוד עמוקה, אולי אפילו עמוקה מדי. כי באמת, התהליכים שאנחנו רואים, ואם אני אוסף את מה שדיברנו על קרקעות ועל סביבה ועל עתיקות ועכשיו על תיירות, אנחנו רואים נסיגה והתפוררות של המערכות הקיימות שאנחנו מכירים, מכל החזיתות שנראות לנו חשובות, זה לא רק מול הפלסטינים, זה גם מול ההזנחה ומול העתיקות ומול איכות הסביבה, ואנחנו קצת רואים התפוררות של האתוס הציוני, שהיינו בטוחים שכמו שאמרת, יש מדינה, יש צהל, יש מועצה, יש מזכירות, יש מפלגה, נכון? המדינה זה הכל, והם יעשו הכל, לא, אנחנו רואים קצת התפוררות, קצת הפרטה, שהיא גם טכנית וגם ערכית, והדרך היחידה שלי להיות אופטימי, חוץ מכמה הצלחות קטנות שזכים לפה המרחב, וההצלחות של יוזמות פרטיות, לא יודע אם שומעים אותי, אבל אולי זה לא נורא, הדרך היחידה שלי להיות אופטימי מהתהליך הזה, זאת אמונה עמוקה באמת, שיש דברים במרחב הזה שאנחנו לא רואים. באמת, כמו שאמרת, מיכאי, אנחנו יורדים לשים אוהל, ואנחנו מבינים שההשלכות של זה יכולות גם להיות שליליות, ועדיין, האדם הפרטי שעשה את מה שבהישג ידו, חייב להאמין שיש דברים שהוא לא יודע. אני חושב שכל מי שכאן, ומי שהשתתף בכנסים קודמים, מקדים את זמנו. עוד מעט, לדעתי, בשנים הקרובות נראה הרבה מאוד דיבורים על שטחי C, ועל מאבקים על קרקעות. לדעתי זה מאבק אחר. אנחנו בזמן אחר היינו צריכים להתעורר לפני 10 שנים, וזה לא קרה. השקעת זמן בעיניי, אני שוב, כמו שגיא אמר, לא לרפות את ידי העוסקים במלאכה, אבל השקעת זמן באכיפה, ותערסו להם, ואיפה המינהל, מאוחר מדי. אנחנו עומדים לקראת דור, לדעתי, שבו היוזמות הפרטיות, אולי זה לא חדש, אולי כך גם היה לפני 100 שנה, היוזמות הפרטיות, אנשים הפרטיים, שעושים את המעט שבתחום הראייה שלהם, אם זה בחקלאות, אם זה בבנייה, אם זה בחינוך, אם זה בטיילות, אם זה במודעות ובהסברה, עושים את המעט שבתחום שלהם, ייפול מצדך 1,000 רבבה ממיניך. יהודי עושה צעד אחד, ומיליון פלסטינים בורחים קילומטר. לא כי אנחנו במלחמה בשביל להקות בהם, אלא כי הכוח של האיכות, של מה שכל אחד ואחד עושה פה, אם הוא שתל עץ, או אם הוא הביא כיתה וחינך אותה והסביר לה,
או אם הוא הקים חווה או ראה צון, הכוח של זה, האפקט של זה, הוא בעיקר בטווח שאנחנו לא רואים בעין. אז זאת הדרך היחידה שלי להיות אופטימי. המהלך של האוהל שדיברנו עליו, התחיל מדוד אמר, זה התחיל מתמונה שאני צילמתי בתים פלסטינים, אבל זה לא גם התחיל מזה, התחיל מזה שנערים מבת עין הורידו עדר למדבר, ושאני הלכתי להביא להם אוכל, ראיתי בתים. ואז אחד הנערים אמר לי, אולי תצלם, תשלח לחברים שלך, אולי הם יעשו משהו. אמרתי לו, לא, אני כבר מיואש. אמר לי, תנסה בכל זאת. מזה זה התחיל. אז כל אחד שיעשה את הצעד שלו, לא עליך המלאכה לגמור, ויהיה תעתיד לבטל ממנה, יש דברים שאולי יקרו לטובה, בלי שאנחנו יודעים איך. שיהיה לנו בהצלחה. תודה רבה. אנחנו עוברים למדורה. תודה לכולם.